במגן דוד אדום קיבלו לשורותיהם את נהגת האמבולנס הבדואית הראשונה. לינה אסברגה, שלום לך. שלום לך. אני מבין שזה היה חלום ילדות שלך, וגם היה לך מודל בבית. כן, את האמת, אני מ-2016, אני מתנדבת במדה, כמתנדבת נוער. עליתי דרגות, לא נשארתי באותו מקום. הייתי מתנדבת נוער, עליתי גם למדריכה, ואחרי זה גם כלקחת דמים, ואחרי זה כחובשת, ואחרי זה כנהגת אמבולנס היום. עד כמה זה לא מובן מאליו להיות אישה בדואית בתפקיד הזה? כן, את האמת מרגש מאוד. זה לא קל להגיע לאיפה שאני הגעתי היום, במיוחד במגזר הבדואי אצלנו, כי זה קשה מבחינתנו, אבל את האמת בשנתיים האחרונים שאנחנו התקדמנו ועלינו ונפתחנו כמו שאומרים, והנה אני הגעתי איפה שאני רוצה להגיע. ברוך השם. איזה סוג של תגובות את מקבלת בשטח? אגב, זה מעניין גם איזה תגובות את מקבלת בתוך המגזר, אבל גם מחוצה לו. נכון, אני מקבלת את תגובות, יש כאלה שזה חיובי ויש כאלה שזה שלילי, אבל אני מקבלת את השניים. איזה תגובות שליליות את יכולה לקבל? אישה שתורמת להצלת חיים של בני אדם, על מה אפשר להגיב בשליליות? יש, אתה תראה גם את התגובות בזה, יש כאלה ויש כאלה, אבל אני מקבלת את שניהם באהבה, כי העיקר איפה שאני הייתי רוצה להגיע, הגעתי, זה המסקנה, וכל זה בזכות את ההורים, את האמת, זה בשבילם אני הגעתי היום, במיוחד מהגאווה של האבא. וזה מפחיד כשמקבלים תגובות פתאום שליליות על דבר כל כך טוב שאת יודע, הכוונות שלך הן אך ורק טובות. נכון, את האמת לא, זה לא מפחיד בכלל, זה נותן לי יותר כוח להגיע איפה שאני רוצה. וגם להתקדם ולעלות עוד ועוד. עכשיו ברשותך נגלה לצופים שלנו שאת רק בת 23, אז אני חושב שעדיין לגיטימי לשאול אותך מה תרצי לעשות כשתהיי גדולה, יכול להיות שהתשובה היא רופאה? למה לא? את האמת כבר אני יש לי תואר ראשון בניהול מערכות בריאות, וגם אני חושבת להמשיך בתואר שני. על מה בינתיים אני לא יודעת, אולי גם בתחום הרופאה. לינה אסברגה, אנחנו מצדיעים לך. תודה רבה על השיחה הזאת, ותודה על כל מה שאת עושה למעננו. בכיף. תודה רבה לכם גם אתם.